בסיבוב, בחדירה, בשלשה. דיוונטה רייס, וגם המילטון רוצה להראות לו שהוא יודע. עכשיו אדם אריאל עם שלשה. המילטון לקלי. מול בראון. עכשיו אדם אריאל חופשי לגמרי, ואדם אריאל עם שלשה שנייה ברצף. המילטון, הוא עולה לשלשה, שתי נקודות מסוימים שופטים, בורדיון, המילטון, אדם אריאל רוצה שלשה שלישית ונכנס לו, הוא גם סוחט את העבירה, אדם אריאל, 11 נקודות כבר, עכשיו עושה 12, וחסר עם מונרו, אדם אריאל, נשחם, עכשיו הולך לטבעת, לא נכנס לו, אבל משתלט על הכדור, חוזר, ועכשיו הוא לבד לגמרי, רפי ביקורי, דם שם. עכשיו המילטון, נקודה טובה בהגנה, הולך עד לטבעת, נניח שתי נקודות קלות, היתרון פתאום עולה לתשע, זה לא נכנס לו, מונרו משתלט על הכדור, חוזר. בורדיון מטר מחוץ לקשת, וגם זה נכנס לו בהריצה, נמשכת. שנייה, כדור נכנס. עוד איבוד כדור של אלעד, עכשיו מונרו. עוצר פינה את בורדיון, רוצה עוד שלשה, מקבל עוד שלשה. דוברה, מקבל שמחסימה מקלי, בורדיון, מכניס את הכדור לקלי. חמש שניות לזרוק. קלי עכשיו עם הריברס לאפ, מניח עוד שתי נקודות, ההפרש כבר 18. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.